היום נשאל אתכם מה מתאר הניגון הנה מה טוב. הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. זהו, אני לא מאמין. סנדי עוזב מחר ולא נראה אותו שוב אף פעם. לא יודע אם אף פעם, יכול להיות שנפגוש אותו יום אחד. אבל כן, סנדי עובר לחוץ לארץ, המשפחה שלו יוצאת לשליחות. אני לא סובל פרדות, הלוואי שלא יצטרך להיפרד מאף אחד אף פעם. אוי לא, מה יהיה עם הלהקה שלנו? קודם מנדי עזב ועכשיו סנדי, הלהקה שלנו מתפרקת. סבלנות בנדי, אל תדאג יותר מדי. כשמנדי עזב, אני הגעתי כדי להחליף אותו, זוכר? אנחנו בסך הכל צריכים למצוא מישהו שיחליף את סנדי. גם ככה אנחנו לא מנגדים בימי ספירת העומר, ועד לג בעומר אני בטוח שנצליח למצוא מחליף ראוי. אתה צודק, הלהקה לא תתפרק, אבל אני ממש אתגעגע לסנדי. בוא אליי הביתה, נכין ביחד מודעות על המקום שהתפנה בלהקה, ונודיע שאנחנו מחפשים מחליף. אחר כך נסתובב בשכונה ונתלה את כל המודעות, אולי החיפושים האלו יעודדו אותך. בנדי, התוכנית שלי עבדה, אתה נראה הרבה יותר שמח עכשיו. נכון, אני באמת הרבה יותר שמח. חשבתי על מה שסנדי אמר בנאום הפרידה שלו, חסידים אף פעם לא נפרדים, כי אנחנו משפחה אחת ותמיד נשאר מחוברים. זה ממש נכון, אנחנו אמנם לא נראה את סנדי כל יום, אבל לא נשכח אותו, הוא אח שלנו. נכון, אבל אני עדיין רוצה שיגיע הזמן בו לא נצטרך להיפרד מאף אחד, אף פעם. כן? ומתי אתה חושב שזה יהיה? כשהמשיח יבוא, כל היהודים יהיו בארץ ישראל וכולנו נחיה ביחד. כמו שדוד המלך אומר בספר התהילים, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. כמה נחמד לשבת ביחד, כמו אחים, אחד עם השני. בנדי, בוא אחריי. אלי, אנחנו לא מנגנים בספירת העומר. אני יודע, אני יודע, אבל בדיוק חשבתי על השיר המושלם לל"ג בעומר. הנה מה טוב, לכן קראתי לך שנחליט יחד איזה ניגון לנגן. איזה ניגון לנגן? אמרת כבר, ניגון הנה מה טוב, מה יש להחליט? נכון, בנדי, אבל יש לפחות שלושה ניגונים למילים הנה מה טוב. הנה, את הניגון הזה אני הכי אוהב. בוא נראה איך הרבי שר אותו בסיום תהלוכת ל"ג בעומר. זה שיר מצוין לתהלוכת ל"ג בעומר, כי הוא מדבר על אחדות ואהבת ישראל, המשימה המיוחדת שבה מתחזקים בימי ספירת העומר, כדי לתקן את ההתנהגות של תלמידי רבי עקיבא שלא כיבדו אחד את השני כמו שצריך. הנה, צריך שרים את הניגון הזה מתוועדות פסח שני בימי ספירת העומר. אתה יודע למה אני אוהב את הניגון הזה דווקא? שמעתי שהמקור של הניגון הוא מעדות המזרח, וגם אני, סבא רבא שלי נולד במרוקו.
באמת אפשר לשמוע את הסלסולים בהתחלה של הניגון. אתה יודע מה זה מזכיר לי? ניגון געגועים. כמו מישהו שממש רוצה שהמשיח יבוא, וכל היהודים יחיו באחדות ובשלווה. בהמשך, הקצב מהיר יותר, כי מתחילים להתרגש מהגאולה שבפתח. כן, אפשר לשמוע את זה. אנחנו היינו בנדי, אלי, מלהקת זינגלניגן. בעזרת השם, נתראה בפעם הבאה עם חבר הלהקה החדש שלנו. השאלה שלנו להיום היא, מה מתאר הניגון הנה מה טוב? בווידאו מספר 663 שאלנו אתכם, איזו חירות השם נותן לנו בחג הפסח? והתשובה הנכונה היא, 2. חירות מדאגות. והזוכה היא החיילת בצבאות השם, חיה מושקה לויטין מתל אביב.